טוב, שלא תגידו שאני לא מנומס, ברוכים הבאים לכולם. אבל אתם לא מבינים ששיעור עכשיו, על מה שלמדנו בסוף הזמן הקודם, כל עניינו שאני לא רוצה להגיד לכם שלום. מה? זה לבוד, בדיוק. אם אני אומר שלום, אני הורס את כל העניין. כי עכשיו התחיל הזמן, למה שאני אגיד שלום בכלל? אמרתי לכם את העניין, שהגאון הרוגיצ'ובר, שאלו אותו כמה זמן לוקח לגאון כמוהו לשכוח את מה שהוא לומד. הרב זווין הגדיר אותו בהגדרה מבריקה שאצלו הבקיאות הייתה גאונות. אמר הגאון הרוגיצ'ובר, הזמן שמחליטים לסגור את הגמרא על מנת לא לפתוח אותה. ויש סיפור אחר שמספרים על הקצות והנתיבות, יש גרסאות על מישהו אחר, ששאלו אותו, שאל אותו הנתיבות, כולם יודעים שאני גאון יותר גדול ממך? והספרים שלי מלאים אבק ואת שלך כולם לומדים. ספר לי מה הסוד שלך. שאל אותו מה אתה עושה בבוקר. אמר לו מה השאלה, בבוקר אני קם וכותב חידושי תורה. אמר לו הקצות, אני בבוקר קם ומוחק חידושי תורה. וזה עניין מאוד גדול. ואני חושב שכל אהבת התורה, כל אהבת התורה שלנו, כל אהבת התורה שלנו נמדדת בצורה מאוד מאוד עמוקה, בצורה מאוד מאוד עמוקה בשאלה הזאת. ממש. כל אהבת התורה שלנו נמדד בצורה מאוד עמוקה בשאלה, ביכולת שלנו להתבונן בסוגיה ולהתבונן בה ולהתבונן בה ולהתבונן בה. כמו שבן אדם שאין לי ספק שאדם שיגיד לאשתו שמי אני מכיר אותך, מספיק, הוא לא אוהב אותה. אהבה אמיתית זה אהבה שלא תלויה בדבר, ואהבה אמיתית זה נקודה מאוד יסודית איך אוהבים את התורה. ואנחנו נמצאים עכשיו, זה גם נמצא בפרשת השבוע, אני אנסה לתמצת את היסודות על מנת שנוכל להתחיל את פרק כל הבשר, שיהיה לנו בהירות ביסודות. אני פתחתי בשאלות, אין לי תשובה על כל השאלות שפתחתי בזמן הקודם, אבל חלק מהשאלות נהיו אצלי תשובות. ועל זה יש לי יסודות, רמזתי על זה בסוף הזמן הקודם, אני רוצה להבהיר את זה יותר. אני אתחיל אולי מהסוף, שזה מקומם אותי מאוד. בשח, בסימן שלנו כתוב, ספר חסידים, סימן תף תף ריש עין א', אם תזכיר סופר לכתוב לך, אם אני מזכיר סופר לכתוב לי איזה משהו, תתנה אמו שלא תהיה בבלטלין פעולת שכיר. שמא כשיתבע לא יהיה לך ליתן לו. ואף על פי שתעשה תנאי אמו, תיתן לו כשיתבע אם תוכל. ואין בזה מתנה על מה שכתוב בתורה, שאמרו חכמים אדם מתנה אם פועל להכילו לחם צר ומים לחץ, אף על פי שחייב להכילו כסעודת שלמה. אני אגיד לכם את האמת, זה ממש מקומם. כלומר, כל הבעיה שלי היא, זה האוי למה זה שלי, שאני צריך להסתדר, לא לעבור עבירה, אז בוא ננטרל את התורה, ואני אעשה איתו תנאי, שאני לוקח אותך בתור פועל, על מנת שלא תעבור. כי אולי לא יהיה לך כסף. מעבר לזה, שיש פה מועד במי קצת של בעיה, כי הגמרא אומרת שמי שאין לו, הוא לא עובר על בלטלין. אז, אבל הספר חסידים הזה מראה כמה החסידות היא בעייתית. וכמה חסידות אמיתית צריכה להיות אמיתית. אבל אני... אמירה מזעזעת, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את הלא תלין שכר שכיר, בשביל שאני אנטרל אותו, כל המגמה של התורה זה להכשיל אותי, אני אסיר את המכשולות ואני אעשה עצמי להיות יהודי טוב, ואני אשאל אותך שאלה אחרת, שהיא השאלה שמטרידה אותי יותר מכל. ריבונו של עולם, אני צדיק, רוצה לכתוב ספר תורה, אומר לסופר לכתוב ספר תורה. אחרי חודש הוא בא אליי, סיכמנו, תשלם לי? אין לי. אל תבקש לכתוב ספר תורה, אל תהיה צדיק. אל תכתוב את החיבור שלך, אל תהיה צדיק, אין לך כסף. זה ספר חסידים צריך לכתוב.
אני הייתי מצפה מספר חסידים שיכתוב מי שאין לו כסף, שלא יבקש למישהו להיות סופר. זאת מידת חסידות לדעתי. אז ממה אתה מפחד? אם יש לך כסף, ממה אתה מפחד? שישדדו אותך, תאנוס, מה הבעיה? ממה אתה מפחד אם יש לך כסף? בשביל מה אתה צריך לעשות תנאי? רגלי חסידה ושמור. אני מפחד מהשבוע לא מוצלח בחנות שלי. אז אני חושב שמן הרבה... טוב, אני אמשיך. אני את האמת, הספר חסידים הזה מאוד מאוד מקשה עליי את עניין החסידות האמיתית שצריך לעבוד. ונראה לי שעניין החסידות האמיתית צריכה להיות יותר עמוקה. צריך לכתוב ספר חסידים חדש. אז מופיע אצלנו פרשת השבוע, פרשת, קודם כל, כשאנחנו מדברים על קדושה, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוהיכם. מכיוון שהקדוש ברוך הוא קדוש, אנחנו צריכים להיות קדושים. מה זה להיות קדוש? מה זה להיות קדוש? איש אמו ואביו תיראו, ושבתותיי תשמרו, אני השם אלוהיכם. לא אעריך בזה שרבה להאריך. אל תפנו אליי אלילים. אחד זה הזיקה שלי להורים, ואלוהי מסכה לא תעשו לכם. וכי תזבחו זבח שלמים להשם, לרצונכם תזבחו. זה פסוק מדהים, אני חייב להגיד לכם, רק בשביל זה היה שווה את כל השיעור עכשיו. זה התגלה לי השבת. מה זה? וכי תזבחו זבח שלמים להשם, לרצונכם תזבחו. אתה רוצה להביא זבח שלמים, אז מה תעשה את זה? ברצון פנימי. מהי קדושה אמיתית? אני, תתקנו אותי אם אני טועה, איפה כתוב שקורבנות מביאים מתוך רצון? איפה זה כתוב? מה? מה כתוב שם? תפתח פרק א'. אדם כי יקריב מכם קורבן השם מן הבמה ומן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם. עולה קורבן המזרח הזרים יתמים יקריבנו. לפתח עולמי תקריב אותו לרצונו לפני השם. מה זה לרצונו הזה? אולי זה אותו דבר אתם רוצים להגיד, נכון? נכון, אתם צודקים. בקיצור, אבל יש פה רצון. קורבן שלמים זה שילוב בין אדם לבין הקדוש ברוך הוא, נכון? עכשיו, קוצרכם את קציר ארציכם, דיני בין אדם לחברו, מתנות עניים, לקט, שכחה, פאה, זה חלק מקדושים תהיו. לא תגנבו, ולא תכחשו, ולא תשקרו איש באמיתו, זה חלק מקדושים תהיו. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם מחייב הן בין אדם למקום והן בין אדם לחברו. ולא תשמעו בשמי לשקר וחיללת את שם אלוהיך אני השם. לא תעשוק את רעך ולא תגזול, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. וזאת נקודה מאוד חשובה. יש עושק, יש גזל, ויש מה? הלנת שכר זה כלום. אני רק לא משלם לו בזמן. שלושת הדברים האלה הם חלק מקדושים תהיו. אני חייב להגיד, זה מרעיד. אנשים יכולים להקפיד, ללכת למקווה, להקפיד בכל מיני חומרס שאני לא יודע מאיפה הם מצאו אותם, ובאיסור הענת שכר שכיר, זה לא מעניין אף אחד, זה לא חלק מקדושים תהיו. זאת בעיה מאוד קשה. למה אדם רץ לקנות את רוג באלף שקל, ובן אדם לא מקפיד, כמו שהחפץ חיים כתב בספר שלו על הלנת שכר, לשלם לבייביסיטר בזמן? למה זה לא חלק מקדושים תהיו, לפני שאתה לוקח בייביסיטר, לדאוג שיהיה לך מזומנים? למה זה לא חלק מקדושים תהיו? יש פה תפיסה עמוקה מאוד של התורה. קדושים תהיו, זה יסודו. מאיפה האדם בא? הן ההורים שלו, הן הקדוש ברוך הוא. איסורי עבודה זרה, מציאות של יחס של רצון בין אדם לבין קודש בריך הוא, ובין אדם לחברו, גם חוסר בין אדם לחברו בעבירות של צווארון לבן, גם עבירות שנראות לך הם לא כלום,
הלנת שכר שכיר, לצערי הרב, גם במוסדות הדתיים, איסור הלנת שכר שכיר היא לא רלוונטית. כולם ידונו על בשר חלק, על גלת, ומה אם קדושים תהיו שבן אדם לחברו? מה אם קדושים תהיו לשלם לעוזרת בזמן? ועוד כהנה וכהנה, זאת שאלה גדולה. ולא תקלל חרש, ולפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מלוך אני השם. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד אדם רעך, לא תשנא את אחיך בלבביך, הוכח תוכיח את אמיתך, לא תיקום. בהמתך לא תרביע כלאיים, שדך לא תזרע כלאיים, קדושים תהיו זה דאגה לירוקים גם כן, למרחב האלוקי בחוקים האלוקיים. איש כי ישכב את אישה אשר בת זרע ושפחה נחרפת לאיש הבדל ונפדעת, לא ימתו כי לא חופה זה הביא את השמו להשם אל פתח אוהל מועד, יכפר עליו הכהן. בלשון אחרת, פרשת קדושים תהיו היא פרשה עמוקה מאוד, ששם מופיע לא תעשוק את רעך ולא תגזול, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. זה מקור אחד שיש לנו. מקור שני בדברים פרק כ"ד, דיברתי על זה, אני שם לא אעסוק בפרשה, הפרשה מלאה מצוות בכי תצא, זה נושא ארוך, ברור שיש לזה פתרון, אבל לא בתחילת הזמן. לא תעשוק שכר עני ואביון מאחיך ומגרך אשר בארצך בשעריך, ביומו תיתן שכרו ולא תבוא עליו השמש כי עני הוא, ואליו הוא נושא את נפשו, ולא יקרא עליך אל אדוני והיה בך חטא. אחת משאלות היסוד בפשט ובמדרשי חז"ל, מה היחס בין ספר ויקרא לספר דברים? ספר ויקרא עוסק בבן אדם לחברו כחלק מקדושים תהיו כי קדוש אני השם, ולכן הטיעון כי אני הוא ואליו הוא נושא את נפשו לא מצוי בספר ויקרא. אתה צריך לתת לו ולא להלין שכר שכיר, לא כי אתה גביר והוא אני. למה אתה צריך לתת לו? כי ככה קדוש ברוך הוא מצווה אותך, כי קדוש אני השם אלוהיכם. בא ספר דברים ומתייחס לפן אנושי, ופה עומדת נקודה מאוד יסודית שהקדושים תהיו, שהבן אדם לחברו זו תביעה אלוקית. בספר דברים הבן אדם לחברו זאת לא רק תביעה אלוקית, אלא זו תביעה שנובעת מלמטה. וזה ודאי אחד משלים את השני. ביומות, למה? כי אני הוא, ואליו הוא נושא את נפשו, ולא יקרא עליך אל השם והיה בך חטא. ברור שבעולם של פעם, שבן אדם היה שכיר יום, והיה עובד בשביל שיהיה לו פרנסה, לחם לאכול להביא הביתה, והוא גומר את יום העבודה, והוא לא היה מקבל את הכסף, אתה נוטל את נפשו. זה לא רק פעם, זה נכון גם היום, שבחור הולך ועובד באיזה עבודה, והוא רוצה את הכסף, גם אם הוא רוצה את זה בשביל לנסוע להודו, או אני לא יודע מה הוא רוצה, או בשביל לקנות לעצמו איזה משהו שתאווה נפשו, זה בכלל לא משנה למה, והוא מתכנן שקבל את הכסף ואתה לא נותן לו בדיוק מה שיש בספר דברים, נאמר כאן. או איזה ילדה קטנה שעושה בייביסיטר, בדיוק זה נאמר כאן, וזו נקודה מאוד יסודית. כלומר, יש לנו שני פנים, קדושים תהיו. לעניות דעתי, כפי שאמרתי בזמן הקודם, אין שני דינים כפי שיש בתורה שבעל פה, זה דין אחד. בן אדם עובד ביום ובלילה ישן. רק בישיבות העולם הפוך. נמצאים בלילה וביום ישנים. זה לא דבר נורמלי. למה ישנים בלילה? כי אין אור בלילה. כל סיפורי הצדיקים הגדולי ישראל שלמדו בלילה, הם למדו עם מנורות נפט, עם נרות. לא הייתה תרבות לימוד לילה בכמות וברמה של מה שקורה היום. תנסו לחשוב על מה מדובר בעידן שאין חשמל. כל הברייתות, בתחילת מסרת ברכות, הברייתות בתחילת מסרת ברכות שעוסקות, מתי אני אוכל פיתו ומתי זה אוכל פיתו, זה השאלה אם יש לך קצת כסף בשביל שיהיה לך נר, לאכול ארוחת ערב לפני שאתה נרדם. אבל כולי עלמא לא פליגי שבן אדם לא אוכל ב-12 בלילה. בן אדם בלילה ישן. זה מה שבן אדם עושה בלילה. אם כבר בתרבות של פעם היו קמים בחצות לילה, אקום להודות לך על משפטי צדקך. ולכן, אדם שעבד ביום, מתי צריך לשלם לו לפי הפשט? בגמר העבודה. לא תלין, מה הכוונה? את הכסף שאתה צריך לתת לו, עצור לך שהוא ישן אצלך בבית. לא תלין,
פעולת שכיר איתך עד בוקר. למה? זה לא מדבר עוד שעה או פחות שעה, למה? כי בלילה זה לא זמן שמסתובבים לשלם כסף. כי איפה אנשים נמצאים בלילה? שנים, מה זה בחנוכה עד שתכלה רגל מן השוק? כל הפטפוטי מילים על עד שתכלה רגל מן השוק היום, זה בכלל אינו דומה לראיה. עד שתכלה רגל מן השוק, על מה מדובר? כאשר יש מעבר בין יום ללילה, יש איזשהו שעת ביניים, שעות דמדומים, שעדיין מסתובבים איכשהו, ואחרי זה מי נמצא? רק השדים והאחיות נמצאים בלילה. מי נמצא בלילה? זה עד שתכלה רגל מן השוק. ברור שבעידן של היום, צודקים גדולי ישראל, מי הגריז עד רב שלום מזלמן, שמן הראוי לשים בנר חנוכה שמן עד, הגריז יגדיר את זה, אחרון האנשים מקולנוע אדיסון שיצאו משם. ולא בגלל אהבתו של הגריז את קולנוע אדיסון, אלא בגלל שקולנוע אדיסון הייתה מציאות בקרבת ביתו, וממילא זה הפרסום הנס. ברור שבחיים שלנו המציאות אחרת, אם מדובר באותם חיים, לא להלין. אני מקשיב פה יותר מזה. אם התורה תובעת לשלם מיד, מה זה אומר? שאומרים לך, אל תלין את הכסף, מה זה אומר? שיש לך כסף. אני אדבר תכף על העולם המודרני. שבעולם המודרני, אף אחד לא מסתובב עם כסף. מי מסתובב עם כסף? מי מסתובב עם מזומנים? מי מסתובב עם מזומנים? רק בייניש מסתובב עם מזומנים. בן אדם הולך לקנות, הוא הולך לקנות עם מזומנים? בן אדם נורמלי, הולך עם ויזה, עם מה הוא הולך לקנות? כל המסחר שלנו זה עסקי אוויר. ופה צריך לדון מה נקרא יש לו. האם נתבע מן האדם לשלם כסף כאשר הוא יהיה באוברדרפט, או שנגיד יהיה לו הפסד מהאוברדרפט שלו, כאשר בשביל כל שטות הוא מוכן להיות באוברדרפט? שאלה שהגיע הזמן שמורה הוראה ידונו בשפה של היום, ולא בשפה של פעם עם המזומנים. מי משלם במזומנים? אמנם זה נכון שלבייביסיטר משלמים מזומנים, פה זה בדיוק אותו דבר. ואפילו לעוזרת בית לפעמים משלמים מזומנים. דרך אגב, אני לא בטוח שלעוזרת בית שמשלמים מזומנים זה בסדר. מדוע? כי בדרך כלל מי שמשלם מזומנים באותו יום הוא גם לא דואג לה לזכויות סוציאליות, הוא גם לא משלם לה ביטוח לאומי. ופה אנחנו נכנסים לבעיות חמורות מאוד מבחינה מוסרית אחרת. אני מעדיף שלא ישלמו לו בסוף היום את הכסף, אני מעדיף וישלמו לה בסוף החודש עם תשלום ביטוח לאומי. ופה אין לי ספק שזה הרבה יותר הגון והרבה יותר מוסרי, אבל תכף אני אדון על בעיית הלנת שכר שכיר בעולם המודרני. לכן לעניות דעתי בספר ועיקר כתוב אל תלין. מה כתוב בספר דברים? ביומו תיתן שכרו. זה לא שני דינים, צריך לשלם מיד. מה עשו מזה בתורה שבעל פה, בספרי, בתורת כהנים, במשניות? דיברו על שכיר יום, דיברו על שכיר לילה. שכיר יום, אומרת המשנה, גובה כל הלילה, שכיר לילה גובה כל היום, שכיר שעות גובה כל הלילה, ושכיר היום, שכיר שבת, שכיר וכו'. מה עומד מאחורי המשנה? אותו דבר מופיע המשנה שלנו בפרק ט', אותו דבר בספרי. עכשיו, מה קורה בן אדם שעובד כמו היום? אף בן אדם לא עובד כל היום. בן אדם כמה שעות ביום הוא עובד? 6 שעות, 8 שעות, 9 שעות. אז מתי הוא גומר? הוא לא גומר בסוף היום. אז מתי הוא גומר? באמצע היום, לקראת סוף היום הוא גומר. אז עד מתי מותר לשלם לו? מותר לשלם לו עד סוף היום. אומר מרן החפץ חיים בספר שלו, באהבת חסד. זה נראה לי כל כך יפה. כיוון שאנו עוסקים בדין דאורייתא, יש להחמיר ביחס לזמן שבין השקיעה וצאת הכוכבים. דהיינו, אם גמר עבודתו קודם שקיעה, חובת התשלום היא עד השקיעה, שזהו בוודאי יום. אומר, אם אדם גמר את העבודה דקה לפני השקיעה, אז כמה זמן יש לך לשלם לו? דקה. אם גמר עבודתו לאחר השקיעה ולפני צאת הכוכבים, חובת התשלום היא עד צאת הכוכבים, כיוון שיתכן שזהו עדיין יום, ואין לך את כל הלילה. אם גמר עבודתו לאחר צאת הכוכבים, אזי חובת התשלום היא עד עלות השחר. לכן גם הדין הזה שה-12 שעות זה בשביל שיהיה לו זמן ללכת לחפש, הוא דין משונה. לסיכום, הדין בתורה שבעל פה שיהיה שכיר יום, יהיה שכיר לילה. שכיר יום שעבד כל היום, הזמן כל הלילה. שכיר לילה שעבד כל הלילה, הזמן כל היום.
שכיר יום או שכיר לילה, שבת חלק מן היום או חלק מן הלילה, בגמרא, במשנה, בגמרא, בשולחן ערוך, ברמב״ם, בכל הפוסקים, יש לו זמן עד סוף היחידה לשלם את הכסף, וחייבים לשלם את הכסף באותו זמן. מוסיף מרן החפץ חיים בירתו הקודמת לחוכמתו, מכיוון שהדין הזה הוא דין ספק דאורייתא, לכן בבין השמשות אתה חייב להחמיר בספק. אני חושב שהדברים האלה נפלאים, בהירים וחדים כתער. עד כאן. עכשיו אני רוצה להסביר את הפער בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב. אינני חושב שתורה שבעל פה אומרת שאני לא למדתי נכון את הפשט. אני חושב שהפשט שאני למדתי הוא האמת, ובלשונו של רב אהרון סולובייצ'יק, מה שיש לנו במדרשי חז"ל ובמשנה זה המשפט. ואסביר את הכוונה. בהתפתחות העולם, שיום ולילה נהיו מעורבבים, חלק מתהליך הגאולה, שזה לא יום ולא לילה, והיה לתביעור, במציאות כזאת, ובמציאות שאין לאנשים כסף. ופה, אז אנשים הולכים ודואגים למזומנים. פה אני חייב להגיד, לגבי העניין הזה, שיש בו דבר שמאוד הטריד אותי, וככל שהוא מטריד אותי, אני חושב שהפתרון הוא לא בזה שזה לא מטריד אותי, אלא להבין את העניין הזה יותר. אדם שלא שילם באותו היום, אדם שלא שילם באותו היום עבר על איסור הלנת שכר שכיר, הוא איננו יכול לתקן את הלב שהוא עבר. שום יכולת אינו לתקן את הלב. הלב הזה הוא בגדר מעוות, לא יוכל לתקון. הוא יכול לעשות תיקוני תשובה, אבל על הלב הזה הוא עבר והוא לא יכול לתקן. הוא חייב לשלם. מדין מה הוא חייב לשלם? הוא חייב לשלם, פה רב, הרב, אני לא זוכר מי אמר לי את זה, מישהו, הרב מאיר או מישהו, אמר לי רעיון יפה מאוד, שבתוספת הפרק מתחיל בעניין הלוואה, סתם הלוואה 30 יום. ומדוע זה מתחיל? כי ברגע שאני לא שילמתי ביומו, זה עבר פאזה לעולם של הלוואה. וממילא מאותו רגע הזה, אני קשה לי עם זה. מדוע קשה לי עם זה? אם זה עבר פאזה לעולם של הלוואה, היה צריך להיות שמיטת כספים? כן, יש שמיטת כספים לגבי שכר שכיר? אין שמיטת כספים. סימן שזה לא עבר להלוואה. אולי התוספת החולקת על המשנה לגבי שמיטה? לא נראה לי לחלוטין שהתוספת, לא נראה לי לחלוטין שהתוספת חולקת על זה. ואז עומדת השאלה, ריבונו של עולם, למה הוא לא עובר כל הזמן? אם יש מצווה למול ביום השמיני, אז נכון שאם אני מלתי ביום התשיעי לא תיקנתי את זה שלא מלתי ביום השמיני, אבל ביום התשיעי חל עליי חובה למול מדין מצוות מילה. למה שלא יהיה מצווה לשלם את הכסף מדין תשלום? ואם אני לא עובר אני אעבור על איסור הענת שכר שכיר. למה שלא יהיה בכל רגע איסור הענת שכר שכיר? זאת שאלה שהטרידה את מנוחתי. והפתרון לעניות דעתי הוא בא ואומר שהדין של ביומו תיתן שכרו. אם אתה לא משלם ביומו זה כבר סוג אחר של תשלום, וממילא זה לא שאני מקל, אלא מה זה? אני מעצים את האיסור של הלנת שכר שכיר. זה העצמה הרבה יותר גדולה את האיסור של הלנת שכר שכיר. הרי אדם שלא שילם באותו רגע, זה לא אומר שהוא לא יוכל, שהוא לא חייב לשלם אחר כך. ברור שאדם חייב לשלם אחר כך, אלא אף על פי שהוא לא שילם באותו רגע והוא חייב לשלם אחר כך, את העבירה שהוא עבר הוא לא יוכל לתקן, ואחרי זה הוא לא מפקיע את הלנת שכר שכיר, אלא את מה הוא מפקיע? איזה איסור דרבנן. את מה הוא מפקיע? את החובת תשלום שיש לו בדין שכר שכיר, שאינני חושב שזה הלוואה, כי אם זה הלוואה שמיטה לא הייתה משמטת אותו. פה אני רוצה להגיד מה שהרב מאיר אמר. הרב מאיר, אתם יודעים, יש לו אנושיות כל כך גדולה שהאנושיות שלו מצדיקה אפילו את הרשעים. זה ממש מדרגה גבוהה, אם היה בעולם החסידות היינו הופכים אותו לרבה. הוא בא ואומר כך, אתה אומר לי, חי לך בעולם שאם משהו מתקלקל אתה מתקן. אומר לי, אם לי מתקלקל משהו בבית אני לא יודע לתקן, מה אני עושה? קורא לבעל מלאכה. יש לי כן מזומנים באותו רגע? אין לי בכל רגע מזומנים. אז אני עכשיו אין לי לשלם לו, אז אני בבעיה. אני בא ואני אומר, לא,
אני בא ואומר, ריבונו שלם, אין לך כסף, אז מה? אל תזמין. סיפר לי מישהו, וזה סיפור מזעזע. אדם הזמין באיזה 30-40 אלף שקל מטבח. הלך הנגר, קנה עצים, בנה לו מטבח, אומר, תשלם לי, אין לי. הרי זה מזעזע. מה אתה מזמין את המטבח? ניחה, מה שאמר לי הרב מאיר בתור לימוד זכות, אני מוכן להבין, נסתם לי הביוב, כמו שבערב פסח לרב אמנו נסתם הביוב. נתתי לו מכשירים, אז סוף כל סוף הוא רם בישיבה, הוא לא יודע לתקן, הלך הזמין את ישראל דן לתקן. בסדר, אני מבין שיש דבר כזה שבן אדם לא יודע לתקן, פתאום אין לו מזומנים, אני יכול להבין. בן אדם הולך להזמין קבלנות, הולך להזמין ואין לו לשלם, איזה מין דבר זה? איך מנהלים עולם ככה? מה, לא צריך לצאת נגד הדבר הזה? ובעניין הזה מאוד מאוד קשה לי, ברור לי שלו, ברור לי שהיה צריך לתקן, שצריך להבחין בין הדברים, בן אדם לא יכול להזמין בעל מלאכה אם אין לו לשלם. לפחות הייתי תובע שיגיד לבעל המלאכה, דע לך, אין לי לשלם, אני מחר אלך ואני אשלם לך מחר, זה אני מבין, וזה הגיוני. אבל שאני אזמין אותו על דעת שאני לא אשלם לו, זה הרי דבר שלא מתקבל על הדעת. אני אוסיף ואני אגיד לכם, אני אחראי פה על הישיבה. אני מת שיהיה פה 120 רמים. כי הישיבה פה זה אנשי כנסת הגדולה, וכולם אנשים גדולים, וממילא אני רוצה שיהיה 120 רמים. ואני אתחיל לצרף לי פה את כל גדולי ישראל, כי פה הרי זה הישיבה הכי, הכי טובה בעולם, ויבואו בסוף החודש לשלם ונגיד אין לי. מה אין לך? אתה לא יכול להשתגע. ברור שניהול צריך להיות ניהול באחריות. ברור שיכול להיות מצב שאני עושה את הכל בשיקול דעת, ופתאום חל תקלה מאוד גדולה בתוך כל הזה. אני אומר, אין לי, אני אנוס, אני מוכן לקבל שבחיים יש מצבים כאלה. אבל בילד אין בכל מקרה שאני אעשה דברים בלי אחריות, שאין ניהול בלי אחריות, אני חושב שיש פה בעיה מאוד מאוד קשה בכל הדבר הזה, שאם לאדם אין, הוא איננו עובר על איסור, על ענת שכר שכיר. אני אגיד יותר מזה, אני יכול להבין בן אדם, אני יכול להבין בן אדם שהוא שכיר יום, הוא היה בטוח שיהיה לו ונתקע, אבל בן אדם עובד לך שנה שלמה, ואתה לא דואג לשלם לו שכיר שנה, איך יכול להיות דבר כזה? זה דבר שמנדד את רוחי. ולכן הדין הזה שאם אין לאדם הוא לא עובר על איסור הלנת שכר, כלומר איסור הלנת שכר זה כפשוטו, אסור לי להליל את השכר. אני לולי דמסטפינה הייתי אומר שאדם לא עובר באיסור על ענת שכר, באיסור עליו, אבל בדין העשה של ביומו תיתן שכרו, בדין העשה לעניות דעתי ברור שכך צריך להיות. הטור כותב, אין בעל הבית עובר משום בעל תלין או שתבוא ולא היה לו מעות ליתן. אז רבי עקיבא איגר שואל, למה הוא כותב מעות? הרי לפי הפשט גם שווה כסף. הרמב"ם בהלכות שכירות, פרק י"א, לא כותב ככה. בשולחן ערוך הרב הוא כותב, כיוון שנאמר בתורה שכרו איתך, ושכרו הוא מעות ולא מטלטלין. אז בשולחן ערוך הרב ניתן להבין שאדם לא חייב למכור את המטלטלין שלו. הריטב"א חולק על זה, ואומר שמטלטלין לא, אבל אם יש לו פירות, אז הוא צריך לתת לו את הפירות. מוריי ורבותיי, בעולם של היום, אם אני אעבוד, אני אחד מכם יעבוד בחופש בשמירה, בסוף היום יבוא בעל הבית ויגיד, שמע, אין לי כסף, קח ערוך השולחן. מה אתה תגיד לו? זה שווה כסף. תגיד לו, אני רוצה מזומן. ברור שבן אדם היום בעידן של מסחר של כסף לא עובד על שווה כסף, ואליך הוא נותן את נפשו, לא נאמר על זה, וברור שדברי הטור זה דברי אלוקים חיים, שבעולם של סחר, של פרה בחמור, אז הוא מילא שווה כסף ככסף, וממילא אין לו, זה לא שייך, כמו אותה סוגיה עם מסכת שבת, שכתוב שהיה אחד שלח לעבוד אצל אחד, אחרי 12 חודש, לפי השאילתות רב אחי גאון, זה היה רב עקיבא שהלך לעבוד אצל רבי אליעזר בן הורקנוס. תארו לכם, אחרי זה מדובר, אני לא יודע מתי הוא הלך לעבוד, ודאי כסף לא היה לו, הוא היה עני מרוד, קל בסבוע זרק אותו. אחרי שנה הוא אומר לו, תן לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, אין לי, הוא היה עשיר גדול, כל דבר הוא אמר, אין לי, יצא בפחי נפש. אחרי זה הוא בא אליו עם עגלות מלאות כל טוב. אז קודם כל רואים, תן לי קסתות, תן לי כבשים, תן לי צאן, תן לי.
כי בעולם של פעם שילמו בשווה כסף, כי העולם ביסודו היה כסף כשווה כסף. היום אולי שווה כסף יהיה ככסף, ואני חושב ששווה כסף אינו ככסף. בן אדם בוודאי רוצה מזומנים, ואין לי ספק שבן אדם רוצה מזומנים. והגיוני שלא נתבע מבן אדם למכור. השאלה שלנו צריכה להיות לא האם אני אתבע מהאדם למכור, לא זאת השאלה. השאלה אם אני תובע מן האדם לקחת הלוואה מהבנק. השאלה אם אני תובע מן האדם לקחת אשראי, זאת השאלה. ואני חושב שבעניין הזה, שאף בן אדם לא מנהל את העולם שלו מהיד לפה, כמו רבי אליעזר הגדול, שמי שיש לו פת לאכול היום ואומר מה אוכל למחר, איזה מקטני אמונה, גם צריך לדעת שרבי אליעזר הגדול אמר את זה, רבי אליעזר הגדול תלוי באיזה תקופה, אבל כידוע הור כנו סביב היה עשיר. ברור שבעולם של היום בן אדם שיגיד אני חי כמו איזה רבי אליעזר הגדול ואצלי יש לי עיקרון, כמו שמספרים על כמה רבי ואדמו"רים, אני לא משאיר אצלי בבית כסף שאני הולך לישון, את הכל אני מחלק לצדקה, הבן שלו יתחתן, מאיפה הוא ישיג את הכסף לחתן אותו? הבת שלו תתחתן, מאיפה הוא ישיג? ברור שבעולם של היום אנחנו מנהלים עולם, בן אדם חלק מהניהול האחראי מהו? שבן אדם יהיה לו חסכונות. זה חוסר אחריות אם בן אדם לא יהיה לו חסכונות. ברור שבעולם שמנהלים את העולם כך ומנהלים את העולם עם אשראי ומנהלים את העולם, בן אדם הולך ולוקח, שאנחנו אומרים אין לי, מה נקרא אין לי? מה נקרא הפסד? האם תשלום על האוברדרפט נקרא הפסד? אף על פי שמת העולם וההנחיה הראויה היא להגיד לבני אדם שלא יהיו באוברדרפט, אבל אדם לא יכול להגיד כן, יש הנחיה לא להיות באוברדרפט. על עצמי אני מוכן להיות באוברדרפט. בשביל לשלם לזולת שאליך הוא נוטל את נפשו, הוא נושא את נפשו, עליו לא צריך להיות באוברדרפט. לי אין ספק שאדם שצריך לשלם ואין לו, חובתו לקחת הלוואה מהבנק. אין לי שום ספק בזה. שהוא חייב, בוודאי מצד ביומו תיתן שכרו, כי אם מסור על ענת שכר, מדובר על ענה של חפצה, תיאורטית אני יכול להבין את הדרשה, צריך לדעת, גם כל הדרשה הזאת שמדברת, לא תלין פעולת שכיר איתך. ואני קצת כמשה מפי הגבורה, חושב שאם נחזור ללימוד שלי, שעשה ולאו מדברים על אותו דבר, אז אם אדם אין לו מזומנים, לא עובר על איסור על ענה. אבל האם הוא לא מבטל עשה דאורייתא של ביומו תיתן שכרו? ולי נראה בסברה, אין לי ראיות, אני חיפשתי, עברתי על כל הנושא כלים על שולחן ערוך, ואני קצת משתגע איך בכל דיני ברכות מוכנים לכתוב ספרים שלמים, ועל דיני על ענה שכר שכיר, יש לי ספר חסידים שתעשה תנאי בשביל שאתה לא תעבור עבירה. זה מה שמטריד את האנשים. אני מרגיש פה בעיה מאוד מאוד קשה בכל האיסור של הלנת שכר. אני הייתי לומד שהדין הזה שיש לו נאמר על הלאו, והדין הזה שיש לו לא נאמר על העשה.